שלום לכולם, שבוע טוב, אנחנו בפרשת חוקת. לא פרשה קלה, האמת אם אנחנו קוראים אותה בפשט, זה נראה כמו, אתם יודעים, לפעמים אתה הולך לבית כנסת, ויש כאלה, כאלה עלונים של פרשת השבוע, אז יש לך קצת חדשות אקטואליות, איזה סיפור, יכול להיות שיש לך גם הספד על מישהו שנפטר, יש לך גם איזה קצת ההלכה השבועית, ככה נראה פרשת השבוע של חוקת. זה נראה כמו איזה עיתון של פרשת שבוע, ותכף נראה למה. ויש עוד כמה מוזרים, דברים מוזרים. קודם כל זה מתחיל, אנחנו מדברים על ספר במדבר, פרק י"ט, פסוק א'. כל פרק י"ט עוסק בעניין פרה אדומה. וואו, סיפור פרה אדומה, זה סיפור, העניין של פרה אדומה, אנחנו כבר דיברנו על זה הרבה פעמים, מופיע בהרבה מאוד מקומות, עצם העניין שבן אדם צריך לעשות דברים למרות שהוא לא מבין. אתם יודעים מה? יש בזה אמת, אבל חלק מהאמת לפעמים יותר גרוע מהשקר. למה? כי לעשות דברים בלי להבין, אנחנו כבר איבדנו את הרוב הגדול של עם ישראל בגלל זה, כי אנשים היום צריכים, תסבירי מה עושים פה, לא, יהודי טוב לא שואל שאלות. לא עובד ככה, לא לפי הזאת, ותכף נראה. עצם העניין של העבודה על הלא רציונלי, של להבין, זה בכלל ממקום שונה לחלוטין מה שבדרך כלל מדברים עליו. ואנחנו, וזה הזוהר יעזור לנו, אבל זה ההלכה היומית. מה שמאוד מוזר, שזאת ההלכה האחרונה שניתנת במדבר, בהקשר של יציאת מצרים. כי כל הזמן של יציאת מצרים ניתנות לנו הלכות. מעמד הר סיני, סביב העניין הזה יש הרבה הלכות שניתנות, כל התורה כולה, כל ההלכות, ואז שמסיים, אנחנו נחזור לפרשת פרה אדומה, פרק כף, סיימנו עם פרשת אדומה, פרה אדומה, ופסוק א' פרק כף, ויבוא בני ישראל כל העדה מתברצין בחודש הראשון, וישב העם בקדש, ותמות שם מרים ותיקבר שם. אתם יודעים מה זה אומר? שמי פסוק כ"ב של פרק כ' לפסוק א' של פרק י"ט, לפסוק שזה הפסוק האחרון של פרק י"ט, לפסוק הראשון של פרק כ' עברו 38 שנים. קפצנו 38 שנים במדבר. מה קרה ב-38 שנים האלה? מילה לא מוזכר שם. מילה אחת. איך אנחנו יודעים? כי מרים, כתוב שם, ותמת שם מרים ותיקבר שם, מתי זה יוצא? י' בניסן, בשנה האחרונה שבני ישראל במדבר. בסוף השנה אחרי זה, משה רבינו הולך. בפרשה הזאת, חודש אחרי, כמה חודשים, מרים נפטרה בי' בניסן, באלף באב, עוד כמה פסוקים, הולך אהרון הכהן. אותה שנה. תוך שנה הולכים שלושתם, משה, אהרון, מרים. למה? הם את העבודה שלהם סיימו. עם ישראל עכשיו צריך, איך שקראנו בזוהר של פרשת שלח לך, אומר בורא עולם למשה, כדי שהירח והכוכבים יזרחו, השמש צריכה לשקוע. אתם שלושתכם, אתה והאחים שלך, זה, אתם סך הכל זה אינקובטור, באיזשהו שלב צריכים להוציא את ה... תינוק מהאינקובטור, הוא צריך ללמוד לנשום ולאכול לבד, אי אפשר באינקובטור. ואתם האינקובטור. 40 שנה במדבר זה אינקובטור. מה קורה באינקובטור? לא הרבה. לכן התורה זה לא ספר היסטוריה דרך אגב. אם ספר היסטוריה פסול, מה פתאום לספר לנו מה קרה 38 שנים? אבל זה לא העניין. למה אבל אנחנו צריכים לדעת שמרים נפטרה? הרי התורה זה לא ספר היסטוריה. אלא זה פתיח לסיפור הרבה יותר גדול. סיפור מוכר, כולנו מכירים אותו. ולא היה מים לעדה. אומר הזוהר, שלוש מתנות ניתנו לעם ישראל בזכות שלושת האחים. בזכות מרים, מים, הבאר. באר מרים זה היה סלע כזה, שהלך עם בני ישראל במדבר, לגמרי סיפור הזוי, בלי הסבר מדעי, ואיפה שבני ישראל חונים, הסלע הזה אומר במרכז המחנה, ויוצאים ממנו מים שמשקים את כל העדה.
אחרת, איך אנחנו יכולים להסביר? 40 שנה, עם שלם מסתובב במדבר, בלי שום אספקת מים קבועה. לא צנרת, לא מצאנו שום צנרת במדבר לכזה דבר, לא צנרת, לא כלום, שום דבר. אוקיי? באר מרים. אהרון הכהן, בזכותו יש את ענני הכבוד. ענני הכבוד שומרים על העם שלא יותקפו, לא על ידי בני אדם ולא על ידי בעלי חיים. וכל מה שיש את ענני הכבוד, כולם מרגישים טוב. יש מזגנים, יש הכל, מזג אוויר, הכל, הכל 100%. אין על מה להתלונן. אוקיי? אולי בגלל זה לא כתוב כלום, כי אין על מה להתלונן. מה קרה אבל שמרים נפטרה? הפסיקו המים. כולם צועקים, מה לא? מה, איך אפשר בלי מים? אומר בורא עולם למשה, ודיברתם אל הסלע לעיניהם ונתן מימיו, והוצאת להם מים מן הסלע, והשקית את העדה ואת בערם. את כל הבהמות. ויקח משה את המטה מלפני השם כאשר ציווהו, אמר לו לקח את המטה. ויקילו משה ואהרון את הקהל, ויאמר להם שמעו נא המורים. מורים לישון, מתמרמרים ומתמרדים. כמו בן סורר ומורה. המין הסלע הזה נוציא לכם מים? והרי משה את ידו ויח את הסלע במטהו פעמיים. פעמיים יותר מדי. ויח במקום וידבר. במקום וידבר. אמרו לו, תדבר, הוא יקע בסלע. ויאמר השם אל משה ולאהרון, יען, לא האמנתם בי להקדישני. אני לא יודע. אם הסלע מוציא מים ויש לי מה לשתות לכל העם, אם משה דיבר אל הסלע, או עיקה בסלע פעמיים, מה ההבדל? זה נס, חבר על הזמן, מים מהסלע, באמת. דיבר, מה הסיפור הזה, להיות קטנוני כזה עם משה רבנו, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה עם משה? מה הוא עושה בכל הזה? ועוד אחרי 40 שנה, אחרי 40 שנה שהוא שירת, נראה כאילו קטנוני. כלומר, אם אנחנו... זה פרשה שהיא קשה מאוד אם אתה לא בן אדם רוחני ואתה לא מבין את הזוהר. אוקיי? מה? מבחן אמונה, כן, לא קל. אוקיי, גם פרה אדומה, שנראה מאוד מוזר, היא מתארת את הטמאים ומתמת את התיאורים. בוא ניכנס לזה, כבר מכניס אותך למבחן אמונה. אחר כך עם הסיפור של מרים, גם עוד מבחן אמונה. אחרי זה עוד מבחן של אמונה. זה פשוט פסוק אחרי פסוק, הסיפור הבא, וישלח משה מלאכים מקדש, קדש איפה זה? בנגב. אני בפסוק, פרק כף, פסוק י' ד'. וישלח משה בתורה, מלאכים מקדש של מלך אדום, כה אמר אחיך ישראל, אנחנו יודעים שאדום לא כל כך אהב אותנו, בנס לא הרג אותנו. מה אתה עכשיו מבקש חמלה מאדום? איפה זה אדום? הסלע האדום, איפה פטרה והסביבה? כלומר, ירדן, החלק הדרומי של ירדן, מהצד השני של הערבה, זה הרי אדום, נכון, שנוסעים בערבה, לאלת, ממול, הערים האדומים, זה הרי אדום. בסדר, הסתדר לנו? אוקיי. אנחנו רוצים לעבור דרכם כדי להיכנס ממזרח לארץ, אוקיי? לא רצינו להיכנס מלמטה, מהדרום, ממזרח, אוקיי? לא ניכנס לעניין של למה. לא, ומה הוא אומר? מתחיל לספר לו סיפורים, וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום, כה אמר אחיך ישראל, אתה זוכר, אנחנו את האח שלנו, אתה ידעת את כל התלאה שמצאתנו, וירדו אבותינו מצרימה, ונשב במצרים ימים רבים, ויראה לנו מצרים ולאבותינו ממתי, זה נשמע מאוד יהודי העניין הזה, נכון? עשינו סיור ביד ושם, ואחרי שעשינו סיור ביד ושם, עכשיו תחתום פה, תן לנו זכות מעבר. לא נראה אותו דבר? איך ההיסטוריה לא משתנה, רק חוזרת על עצמה. וניסק אל השם, וישמע קולנו, וישלחנו מלאך, ויצא ממצרים, ואז הוא אומר, נעברנה בארצך, לא נעבור בשדה ובכרם, לא נשתה מי באר, דרך המלך נלך, לא ניתה ימין ושמאל, עד אשר נעבור גבוליך. מה זה האפולוגטיקה הזו? ויאמר אליו אדום, לא תעבור בי. כן, בחרב, אצא לקראתך.
ואמר לבני ישראל, במסילה נעלה, ממך נשתה, אני מקנאי. זה לא מזכיר לכם, כאילו ישראל באום, כאילו לא השתנה כלום, עברו 3,400 שנה. אותו סרט, אנחנו נורא נחמדים, מדברים, לא רוצים, לא, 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 שונאים אתכם. אתם לא בסדר. מה זה הסיפור הזה? אוקיי, ואם אין אדום נתון את ישראל לעבור בגבולו, ויהיה ישראל מעליו. טוב, אז לא נעבור. נעשה מישהו אחר. ויסור קדש, ויעבור בני ישראל כל העדה, הור ההר. ויאמר השם אל משה, אני עכשיו בפסוק הזה. ואז, ויאסף אהרון אל עמיו. בהור ההר, אנחנו לא רק שאיבדנו את מרים, עכשיו מאבדים את אהרון. אוקיי? לבד את אהרון, הרי אהרון זה ענני הכבוד. אחרי שאהרון הלך, הלכו ענני הכבוד. קודם הלכה הבאר, עכשיו הלכו ענני הכבוד. אוקיי? עלה לי משה רבינו ביוקר, להוציא עוד פעם מים מהסלע, עכשיו ענני הכבוד הולכים. מה כתוב? פרק א', פסוק א', וישמע הכנעני מלך ערד יושב הנגב, זה המזרח התיכון, ברגע שמזהים את החלש, ישר נכנסים בך. לא השתנה כלום. אותה שכונה. אותה מתנהגות, ממש כאילו אתה לוקח עיתונים של אז, עיתונים של פרשת חוקת, אותו אמר, בוא, הכל ברור. מה עם הפוליטיקלי קורקט הזה? לא, אנחנו נעבור במסילה, לא. מה, אנחנו עוצמה, אנחנו אימפריה, אנחנו עם, 12 שבטים, אנחנו יכולנו פשוט ללכת ולרמוס אותם. לא, אנחנו לא נעבור. בסדר, לא, לא, טוב, אז לא. אבל אנחנו סבלנו נורא, תרחם עליהם. מי במזרח התיכון מעריך סימפתיה למסכנים שסבלו? ממתי במזרח התיכון, מאז ועד היום, מישהו בכלל העריך והיה לו מי שקונה את זה זה רק אירופאים, אמריקאים, במזרח התיכון אף אחד לא קונה את השטות הזאת. לא אז ולא היום. ולכן ברגע שהארון הולך, יורדים ענני הכבוד, אנחנו בלי כיפת ענן, אוקיי? וישמע כנעני מלך ערד, איפה זה ערד? כולם יודעים כמו שזה היום. ויושב הנגב, כי בא ישראל דרך האתרים, ולמה דרך האתרים? צולים, אנחנו צולים, הולכים ככה בקושי. וילחם בישראל, ישר מתקיף, אין סימפתיה, אתה חזק, אף אחד לא מתקרב. ברגע שאתה מראה חולשה, ישר ביס. עד שלא נשאר לך שום דבר. וידר ישראל נדר להשב היום, אם נתון תיתן את העם הזה בידי, והחרמתי את הרעים. קיצור, אנחנו מכניסים להם, אבל אנחנו עדיין ממשיכים מסביב. ויסעו מההר דרך ים סוף, כלומר, אנחנו עוברים דרך אילת, ו... עולים, עוקפים את אדום ממזרח, אוקיי? ועולים למעלה, מי אחרי אדום? גיאוגרפיה. הרי מואב, נכון? הערים שמול הערבה קוראים לזה הרי אדום, הערים שמול ים המלח, הרי מואב. למה? אדום, אחרי זה מואב. עכשיו אנחנו רוצים לעבור דרך מואב. חבר'ה, אדום זה משפחה, נכון? עשיו, גם מואב זה משפחה. מי זה היה מואב? הבן של לוט. גם בני דודים, אוקיי? אוקיי. בינתיים, עם ישראל אומרים עוד איזה חוויה מוזרה, פתאום אנשים מתחילים להגיד, נמאס לנו מאמן, הלחם הקלוקל, טענות, מענות וכן הלאה, כאילו לא עזר 38 שנים במדבר. אבל עכשיו אין ענני כבוד. מה זה אומר? טרח, מכת נחשים, כולם מבוהלים, כל הנחשים של כל הסביבה, זה המזרח התיכון, ברגע שאתה חלש, כולם עליך, חיה ובהמה, יתושים, נחשים, חולדות, הכל, אוכלים בך מכל פה. אין מקום לחלשים במזרח התיכון, עד היום, אוקיי? כולם בדים למשה, עכשיו צריכים, משה תתפלל לבורא, תגיד לו שיוריד את הנחשים. ויאמר השם אל משה, עשה לך שרף ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. שרף הנחושת. עד היום סמל של? של חיל הרפואה, רק חיל הרפואה, בכל העולם זה סמל של מקצוע הרפואה, פרמקולוגיה, נכון? רפואות. וכמה בתי מרקחת בעולם? יש את הסמל הזה.
ויעש משה נחש נחושת וישימהו על הנס. אוקיי. ויסוף בני ישראל ויחנו באהובות, ואחרי זה יש פה הרבה אפשר לדבר על זה, למה אנחנו צריכים לשמוע את כל הסיפורים האלה, כל החדשות האלה. יש איזה משהו מעניין, שירה, השירה על הבאר, איך הם היו גורמים לבאר להתחיל להוציא מים. אבל אז מגיעים עוד פעם וישלח, עוברים את מואב, גם מואב לא רוצים לתת לנו לעבור. מי אחרי מואב? המואבים, הרי מואב זה מול ים המלח. צפונה משם, אז עברנו עכשיו את אדום ממזרח, את מואב ממזרח. עכשיו מי ששולט מצפון ים המלח בצד המזרחי של הירדן עד הגבול של ירדן של היום, עד היבוק, שזה הגבול... כן, זה, אבל זה ארוך יותר, זה לא רק הגלעד, זה ממש ממול יריחו עד מול הגלעד, כל האזור הזה נשלט על ידי סיחון מלך האמורי. אוקיי? עכשיו, עם אדום, הבורא אמר למשה, אל תתעסק איתם, זאת לא הזמן. אם הוא אמר, תעזוב אותם, זאת לא הזמן. אם האמורים, הם כנעניים, אין בעיה. אבל סיחון לא יודע את זה. הוא מפרש את החולשה שלנו מול אדום ומול מואב, עוד בעיה שלנו במזרח התיכון, ברגע שאתה אומר איזשהו חולשה, אמרנו, טרח, נכנסים בך, מה הבעיה? הוא לא הבין שאנחנו יותר חזקים ממנו. אכל אותה. תוך קרב אחד, הלך לו סיחון, וכבשנו את כל השטח, ממול יריחו, עד גבול ירדן של היום. עבר ירדן של היום. הוא לא היחיד, היה עוד מלך. צפונה, מגבול ירדן של היום, יש אזור שנקרא הבשן, והמלך של הבשן קראו לו אוג מלך הבשן, שעיר בירתו דעי, אדראי. היום קוראים למקום דרעה. לא, לא מכירים? חבר'ה, אתם לא קוראים חדשות. החלק הדרומי של סוריה היום, בירתו נקרא דרעה, וכל החלק הזה, אזור הבשן, נמצא כרגע בשליטה סונית. וכרגע, היום, השבוע הזה, יש עניין גדול שאסד וכל בעלי בריתו אספו את כוחותיהם, ועכשיו הם הולכים, זה עכשיו בשיא החדשות מה שהולך להיות עם סוריה. זה הסיפור של אוג מלך הבשן, זה האזור הזה. אפילו השם של העיר זה אותו שם. דרעה ודרעי ואדראי זה אותה עיר. בירת אוג מלך הבשן. מה יקרה משם? מאוד מעניין, יש המון ספקולציות, אף אחד לא יודע, אני גם לא. אבל מעניין שזה עכשיו עולה בחדשות, שגורלו של הבשן עכשיו נמצא על כף המאזניים. מי ישלוט על הבשן? ועל דרעה. אוקיי? בסיפור שלנו פה, אנחנו מדברים על חדשות לפני 3,400 שנה, אוג מלך הבשן הפסיד, כבשנו את הבשן, וזה הפך להיות חלק מטריטוריה ישראלית עד סנחריב. לא, הסרגון, סליחה, סרגון. זה לקח איזה כמה שנים. אוקיי? מי התיישב שם? מנשה. חצי המנשה. התיישב בבשן וקצת דרומה משם. אוקיי. טוב, זהו, סיימנו, הפסוק האחרון, וייסעו פרק כ"ב פסוק א', וייסעו בני ישראל ויחנו בערבות מואב מעבר לירדן יריחו. מעכשיו, הם לא זזים. עד פטירתו של משה, בסוף חומש דברים, כל הסיפור קורה איפה? בחנייה שלהם מול ירדן יריחו, ואנחנו מדברים על כך שבעצם מדובר על החודשים האחרונים של עם ישראל עם משה רבנו, לפני שמשה עוזב אותנו, ואנחנו נכנסים לארץ. אוקיי? אז בואו עכשיו... כלומר, נכנסו לארץ כמה שבועות אחרי שמשה נפטר, פסח אני חושב כבר עשו בארץ. אוקיי? וואו, זה חתיכת עיתון, נכון? מה שהולך פה. בואו ננסה להבין מה הפרשה הזאת רוצה לספר לנו. מה רוצים איתנו עם כל הסיפור הזה? כי אפשר להתבלבל בקלות. ואין כמו הזוהר לסדר לנו את העניינים. בואו נלך אל הזוהר, למרות שלקח לנו כבר 20 דקות רק להסביר את הפרשה, להסביר מה יש לנו כאן.
אז בואו ניכנס לזה. פרשת חוקת בזוהר, המאמר הראשון, זאת חוקת התורה, מדבר על כך, סעיף א' בזוהר, מדבר השם אל משה ולאהרון לאמור, זאת חוקת התורה שציווה השם לאמור. קודם כל, מה זה חוקה? בעברית פשוטה, חוקה זה, מה זה חוקה? זה חוק עליון, נכון? יש חוקים ויש חוקה. אמנם למדינת ישראל אין חוקה, יש חוקי יסוד, אבל למה יש חוקי יסוד וחוקה? כי מה חלק מהם אומרים, רגע, התורה זה החוקה, אתה לא הולך עכשיו להשיג חוקה אחרת. לא אנחנו, אוקיי? מה זה אומר חוקה? חוקה בעולם כולו, במונח המשפטי, חוקה זה משהו שלא משנים, זה לא דבר שקל לשנות. זה משהו שהוא חקוק, משון חקוק, כל כך חזק, שזה לא משנים. מה משנים? יש כל מיני חוקים קטנים שמשנים, יש המון חוקים שמוסיפים, אבל החוקים חייבים להתאים לחוקה, בית המשפט העליון מאוד אוהב את הרעיון, של יש זה חוק לא חוקתי, רגע, אין לנו חוקה, איזה לא חוקתי? לא, אנחנו כבר החלטנו מהחוקה. אז לפי החוקה שלנו זה לא מתאים, נפסל. אוקיי, אבל מה זה חוקה? חוקה זה דבר לא משתנה. אוקיי, זה מעל הכל. אפילו מעל לאדם. אתה ראש ממשלה, יש לך סיעת רוב בכנסת, אתה לא יכול לשנות את החוקה. זה לא כל כך פשוט. אותו דבר בכל מדינה בעולם שיש בה משטר דמוקרטי אמיתי, פרלמנטרי, אף אחד, לא בית המשפט ולא הפרלמנט ולא הממשלה, שלושת הרשויות, לא מעל החוקה, חוקה מעל הכל. כולם צריכים לפעול לפי החוקה, שאלה הדיון כל הזמן משלושת הראשים, מה חוקתי. אוקיי. למה, אבל פה הזוהר אומר, מה זה חוקה? זאת התורה שמשה, שם משה לבני ישראל. מבורא, דברי תורה קדושים הם, עליונים הם, מתוקים הם, כמו שנאמר, נחמדים מזהב ומפז רב, ומתוקים מדבש. מי שעוסק בתורה, הוא כאילו עומד כל יום על הר סיני, ומקבל התורה. כלומר, אתה מחובר לחוקה. ברגע שאתה עוסק בתורה, אתה באמת מתחבר לזה, לא רק לומד. יש אנשים שלומדים וזה לא עוזר להם. מה שנקרא, חמור נושא ספרים. מה מורלים החמור לספרים, ומה מורלים הספרים לחמור? שום דבר, אין אינטראקציה. עסק בתורה, הכוונה שהבן אדם ממש מתחבר לרוח העניין. ואם התחברת לרוח העניין, אתה יכול להבחין מה מתאים, מה לא מתאים. וזה לא משהו שבא מגחמה רגעית. זה שכתוב, היום הזה נהיית עליו. איזה יום? היום שאתה לומד תורה, באותו יום. היום הזה עומד תמיד. אין היעדר ברוחניות. ברגע שאתה מתחבר לזה, התחברת למהות. וכבר עמידו חברים, דיברו על זה הרבה. אבל איך זה קשור לפרשה שלנו? בעיקר לסתירה של, שכל מקום שמדבר על פרשת חוקת, מדבר על העניין של לקבל את מה שלא הגיוני. את מה שלא רציונלי. מה לא רציונלי? אפר פרה אדומה, מטהר את הטמאים, ומטמא את הטהורים. זה רציונלי? לא. איך מסתדרים עם זה? תשובה, התורה היא לא רציונלית. אוקיי? תעשה מה שכתוב. לזוהר זה לא תירוץ מספיק. יש משהו הרבה יותר עמוק כאן. למה? שוב, למה הזוהר מסביר לנו בצורה מאוד רציונלית, למה אפר פרה אדומה מתאר את הטמאים ומטמא את הטהורים, אם זה לא מוסבר? יש הסבר פה רציונלי, למה זה מתאר את הטמאים ומטמא את הטהורים? אז איך אתה יכול להתגאות בעניין שהתורה היא לא רציונלית? הזוהר כן מסביר את זה. בצורה שאם אתה יודע קצת קבלה, אתה מבין את זה. אוקיי? אז הם צודקים כל אותם חכמים שאומרים שהתורה לא רציונלית או לא צודקים? התשובה בדרך כלל, בהסבר קצת יותר רחב. פרספקטיבה קצת יותר גבוהה. כך. כתוב כאן, זאת חוקת התורה. וכתוב, וזאת התורה. ולא כתוב חוקת. מה בין זה לזה? הוא משיב אל הסוד עליונו. וכך למדנו. וזאת התורה, אשר שם משה לפני בני ישראל. מה זה וזאת? הוא להראות שהכל הוא בייחוד אחד, ולכלול כנסת ישראל, שהיא המלכות,
בהקדוש ברוך הוא. כל העניין של התורה זה כלי עבודה. התורה היא לא מטרה, התורה היא אמצעי. לעשות מה? לחבר את השמיים עם הארץ. קדוש ברוך הוא והשכינה. הבורא עם הבריאה. האור עם הכלי. האם זה רציונלי? זה לא רציונלי. כי זה לחבר מצב צבירה מטאפיזי לחלוטין, עם מצב גשמי לחלוטין של אטומים, נוטרונים, אלקטרונים, כל הדברים האלה. לחבר את זה, אבל זה הזוהר מדבר במשך כל פרשה כמעט, שבעצם העבודה של האדם להכניס את המטאפיזי בתוך הפיזי, להכניס את הרוחני בתוך הגשמי, זה העבודה שלנו ביום יום, זה הדברים הכי קטנים, זה בכל דבר, זה לא משהו שקורה אחרי הפנסיה. וזה נקרא עסק בתורה. להכניס את הרוחני בתוך הגשמי. אוקיי, עכשיו. אבל השאלה מה זה אומר חוקה? ולמה הוא אומר וזאת התורה? דרך אגב, למה זאת וחוקת זה מתאים? בואו נסתכל על זה. זאת, זין ואלף בגימטיה, חטא, נכון? שמונה. תף, חטא ותף. חטא ותף. וזה האותיות של חודש תמוז. פרשת חוקה תמיד בתמוז. בתמוז זה, מי שולט על תמוז? הלבנה. מה זה הלבנה? ספירת מלכות. אוקיי? במילה חוקת יש חטא ותף, יש קוף לאמצע, אוקיי? יש את החטא ותף של תמוז פה. למה? תכף נראה. אבל קודם כל זאת, 408 זה מספר קסם שמופיע הרבה פעמים בזוהר, על העניין שזה המעבר מהעולם החומר לעולם של שליטה מוחלטת של רוח על החומר, תחיית המתים בין העולם הזה לבין תחיית המתים יש 408 שנים. 408? בשנת היובל הזאת ישוב איש אל אחוזתו. כל נשמה תחזור אל הגוף שלה. זה רציונלי? ממש לא. כלומר, מעבר מעולם של היגיון גשמי לעולם של מעבר להיגיון, שאין מוות. האם ההיגיון שלנו יכול לתפוס מציאות בלי מוות? ישר, איפה יהיה מקום לכולם? ואיך הם ייצאו מהקבר, אם יש אבנים נורא כבדות, זה אתה ישר נכנס למקום שממש, את תלך לשם. לכן אומרים חז"ל, שכל ההבדל בין העולם הזה לתחיית המתים, נקיות השגה. מה זה נקיות השגה? השכל שלנו יהיה נקי מכל הרעשים. כרגע, אנחנו לא כל כך מבדילים בין הרעש לבין המנגינה. אנחנו לפעמים, הרבה פעמים בטוחים שהרעש זה מנגינה. ממש לא. נקיות השגה זה מצב שאתה ממש מחובר לתדר הנקי, בלי הפרעות. בלי הפרעות זה אומר שאתה רואה את המציאות, הרי כל בן אדם שעבר תהליך של התנקות פנימית, שהוא מסיים את התהליך, הוא מסתכל על המציאות ואומר, איך יכולתי להיות כזה עיוור? מה חשבתי לעצמי? איך יכולתי לחשוב שזה ככה וזה ככה? איזה שטויות! נכון? תראו לכם מה זה נקיות השגה המוחלטת. ברור שמה שאנחנו מבינים עכשיו, זה פג תוקף מוחלט. ומה שהיום בלתי אפשרי, זה אפשרי, המדע מוכיח לנו כל הזמן, כדי להכין אותנו את הזמן הזה. מישהו חשב אי פעם, אתה יכול להחזיק חתיכת פלסטיק קטנה, ובפנים יש לך את כל החיים? כלומר זה סמארטפון. ובלי זה אתה פשוט מנוטרל? מה זה? אתה באי שקט, מה זה באי שקט? אתה לא מתפקד. אתה לא מתפקד, אנשים יכולים לאבד יד או רגל, אבל לא את הסמארטפון שלהם. זה חלק יותר חשוב. אני מקווה שלא נעמוד בבחירה הזאת, אבל... מישהו יכול לחשוב, הרי סמארט, דיברנו, זה סמארטפון אחד שיש לילד בן 10, יש לו יותר יכולות ועוצמות מהמחשב הלאומי של המדינה לפני 30 שנה. אפילו פחות, נכון?
המחשבים של אז אפילו מקלדת לא הייתה. כרטיסים מנוקבים, אתה מכניס כזה איזה קופסה עם כרטיסים מנוקבים, וריץ, מקבל איזה כמה ניירות פלט, בעיקר עם זה שטעית, ועכשיו אתה צריך לעבור על כל הכרטיסים לראות איפה עשית את הטעות. נכון? הוא לא מבין. טעות אחת, כרטיס אחד, זהו, הלך לו. הוא כבר היום, יש לך גוגל טרנד, הוא מנחש מה אתה הולך להגיד, והאמת, הרבה פעמים הוא יודע מה אתה הולך להגיד, עוד לפני שאתה יודע. הוא ממליץ לך, אתה שולח איזה ברכה למישהו, כבר יודע איזה ברכות אתה אוהב להגיד, הוא כבר שולח, הוא כבר ממליץ לך את הברכות. נכון, נכון, רציתי להגיד את זה. לא, לא שמתם לב? נכנסים לבן אדם לתוך הכישה. ממש, לתת מודע שלו. מה עוד יודעים עלינו? הכל. אוקיי? וזה עולה הרבה כסף, לדעת, כי אז יודעים מה למכור לך, ואיך למכור לך, ובצורה למכור לך, ומתי למכור לך, ואיפה למכור לך, והכל, אבל אנחנו פשוט מוליכים אותנו באף, כמו חזיר, הנזם שלו, עם החוט, אוקיי? ונדמה לך שאתה בוחר. מה, ואתה לא רואה את החוט ולא מרגיש את הנזם? לכן שאנחנו אומרים 408, שזה הקפיצה הקוונטית בין היגיון שלנו להיגיון של בלי הקשקוש, בלי ההסתרה, מאוד חשוב. אז מה יש לנו כאן? וזאת, אומר הזוהר, וו זה זרעתין, זאת זה מלכות. מה זה מלכות? זה אומר, מלכות זה הבריאה. והבריאה איך שהיא נבריאה? היא נבריאה מושלמת. הכל מחובר, מחוות, מתוכנת, כמו שצריך. אלא מה? הבריאה היחידה בבריאה, שלא מבינה איך זה עובד, זה אנחנו. ברגע שמכניסים, דיברנו על זה הרבה פעמים, ברגע שמכניסים בני אדם לאיזשהו אזור על פני כדור הארץ, מתחיל הבלגן. כל המערכת יוצאת מהאזור. והזוהר מזהיר, מזהיר ואומר, כל דבר בבריאה יש לו תפקיד, הכל מסודר ומתוכנת בצורה מושלמת, תוציא משהו אחד, הכל יכול להתרסק. והיום האקולוגיה המודרנית מתחילה לאט לאט להבין מה שהזוהר מוציא לנו מהתורה לפני 3,000 ויותר שנים. נכון? הסיפור עם שלמה המלך שאומר ריבונו של עולם, מה הבריאה שלך בעולמך, דוד המלך הכביש, מה צריך הכביש אם זה מביא לאנשים, זה מגיל וכן הלאה, יש איזה סיפור איך הוא היה צריך, אתה רואה? הכבישים צריך אותם. אבל היום אנחנו יותר חכמים, אנחנו יודעים. תוציאו את הכבישים, לך תדע עכשיו איזה חרקים יעופו עליך. תוציא נמיות, מכת נחשים. כל דבר, תוציא ג'וקים, אוי ובוי מה שיבוא עליך במקום זה. תשאיר את הכל במקום שלו. אז תנסה לשנות את זה. למה? שברור את זה, זה היה בסדר. אל תשנה, תשנה את עצמך. עליך, אתה צריך לעבוד על עצמך, לא על הבריאה של הבורא. עכשיו, זה עובד. בסדר, טוב, לא תודה. לא יש לנו רעיונות לשיפור. נכון? יש כל מיני, בהיסטוריה, אנשים שניסו לשפר, והתוצאות היו תמיד, קריסות של מערכות אקולוגיות, חברתיות וכן הלאה. עכשיו, חוסר ההבנה שזה, אומר הזוהר, זה מאוד מסוכן. כלומר, שהזוהר מדבר על חוקת, הוא מדבר על כך שהבריאה נבריאה עם חוקי הבריאה, זה שעדיין לא הבנת כי המדע עדיין לא התקדם, זה עדיין לא עובר, לא אומר שצריך אותך בשביל שזה יעבוד, זה עובד לבד בלעדיך. אותה מידה, ולכן, למה במערכת היהודית מדברים על חוקת, זאת חוקת התורה, ככה, זה הגזרה ואל תשאל שאלות. כי תרגום אונקלוס, תסתכלו, איך אונקלוס מתרגם את המילה חוקת? מה הוא אומר? אונקלוס אומר, גזרה. גזרה דאורייתא. כל אחד שיודע עברית, יודע שגזרה וחוקה זה לא אותו דבר. נכון? זה לא אותו דבר. למה להגיד גזרה? אבל אונקלוס זה תרגום. ותרגום זה תמיד פירוש, אונקלוס מנסה לעשות את זה יותר ברור. מה אונקלוס אומר? מה זה גזירה? דוגמה לגזירה. גרביטציה.
כוח המשיכה. בן אדם קופץ מהגג, כוח המשיכה ימשוך אותו למטה והוא יתנגש בקרקע. צדיק או רשע, הם יפלו באותה תאוצה של ג'י. זה גזירה. אתה רוצה עכשיו להיפלט בורא העולם, סדר את זה שלא יהיה גרביטציה. פחות אנשים ימותו. אתם יודעים מה יקרה אם לא תהיה גרביטציה? תוך בשום זמן, כדור הארץ מאבד את כל האטמוספירה, ואנחנו מתחילים להתעופף לנו בין הכוכבים, הלך. אז מה לעשות? כמה אנשים צריכים למות כל שנה מהגרביטציה, שווה להשאיר את כל היתר בחיים. אוקיי? אבל לא, רק במקרה הזה. זאת חוקת הטבע. היקום נברא עם חוקים מסוימים, וזו גזרה. החוקה, זו היא גזרה מלמעלה. יש הרבה חוקים שעדיין אנחנו לא מבינים אותם. האם לפני ניוטון מישהו ידע בכלל על חוקי הגרביטציה? מישהו ידע בכלל שאם לא תהיה כוח, לא יהיה כוח המשיכה לכדור הארץ, אנחנו נאבד את האטמוספירה ונעופף לנו בעולם ונמות מיד? מישהו ידע את זה? לא. אבל עכשיו אנחנו יודעים. מישהו חושב על זה? הרי איך הרב אשלג אומר, אם לא היה כוח המשיכה, היינו עושים צעד אחד וכולם מתחילים לרקד להם. הרי כל הזה שאני יכול לעשות צעד וללך קדימה, כי אני משתמש בגרביטציה כדי לדחוף את עצמי קדימה. אבל אם אין כוח המשיכה, אתה מנסה ללך קדימה ואתה מתעופף לך באוויר. כמו בירח. מובן? או כמו בהליכת חלל. אין לך במה להתאפס בכלל, כי אין כוח המשיכה. ראיתם פעם אסטרונאוטים בחללית? הם מרקדים להם. מובן? זה הרב השלג אומר, עוד לפני שהטיסו את החללית הראשונה. אתה צריך את זה. לכן, ההסתכלות שלנו על החוקים, זה שאנחנו לא מבינים את החוקים, זה לא אומר שהם לא עובדים. זה שעכשיו ההיסטוריה של המדע, אנחנו מתחילים להתחיל להבין את החוקים האלה. על כמה הבנו את החוקים? הרי יש תחומים במדע הפיזיקה, שכל שנתיים מכפילים את הידע. מה אמרנו? זה אומר שהיום אני יודע חצי מה שאני יודע עוד שנתיים. וזה אומר שאני יודע, אנחנו יודעים רבע מה שאני יודע בעוד 4 שנים. וזה לא אנחנו, זה רק המומחים בתחום. וזה אומר שאנחנו יודעים שמינית ממה שאני יודע בעוד 6 שנים. מבינים את ה... ואחד חלקי 16, מה שנדע בעוד 8 שנים. אז כמה אנחנו יודעים היום? אנחנו עוד לא גירדנו. הכמות אבל של הידע היא אדירה, ואנחנו בקושי התחלנו לגרד. אנחנו באמת יודעים איך כל מיני, הרי יש המון תהליכים שאנחנו אפילו לא יודעים, ועדיין את החלקיק האלוהי עדיין לא מצאנו אותו. שזה מה שמחזיק את הכל ביחד. באמת, כמה אנחנו יודעים. לכן שהזוהר אומר, זאת חוקת התורה. הזוהר בא לתת לנו את ההבנה שהחוקים של היקום, היקום מושלם, אבל זה שאנחנו עדיין לא מבינים את הגזרות, מה זה גזרות? של החוקים של סיבה ותוצאה, אנחנו עדיין לא מבינים איך כל דבר עובד בתוך המערכת, זה עדיין לא אומר, זה עובד גם בלעדינו. ואם אנחנו מפרים את החוקים, אנחנו משלם את המחיר, אתה מכניס את האצבע לשקע, אתה משלם את החוק. למה? כי זאת גזירה, ככה זה עובד. לכן אני צריך להבין את התורה כדי להבין איך המערכת עובדת. כי כולם רוצים להצליח. מה זה אומר להצליח? זה חייב לעבוד לפי החוקים, אחרי אתה יכול להצליח. אם אתה לא יודע חוקים, אתה יכול להיות לעשות... אתה נכנס למשחק כדורסל, דיברנו על זה בקורס מבוא בהתחלה. ואתה לא יודע את החוקים, אתה יכול להיות כוכב כדורסל ולדע את החוקים? כך מזה. אתה רוצה להיות עורך דין, מוצלח, אבל אתה לא יודע, אתה לא צריך שום דבר בבית ספר למשפטים, איכשהו העברת את זה לפרוטקציה. היית יכול להיות עורך דין באמת מוצלח? או שאתה רמאי? נכון? שלא לדבר בכלל על הצלחה אמיתית, חייב לדעת, להשתלב בחוקים, בחוקיות. ולכן, סעיף ד' בזוהר. רבי שמעון, רבי אבא ורבי אלעזר ורבי יצחק היו יושבים, אבו שכיח בבית רבי פנחס בן יאיר. התארחו כולם אצל רבי פנחס בן יאיר,
חמיב של רבי שמעון. אמר רבי פנחס לרבי שמעון, במטות המנח, בבקשה, אנטו קמי הלך לילה, אתה שהקימו אותך מלמעלה, קיבלת מינוי מלמעלה, ומילך בהתגליה. כלומר, מותר לך לגלות דברים שאף פעם לא פרשו לאף אחד לגלות. מדלאי תהיה ברשותה לבנה שחר, לאף אחד לא קיבל את הרשות מה שאתה קיבלת. בפרשת הדה, אימא מילה חדתה. בפרשה הזאת, תגיד לי משהו. אמר לו, ומה היא? אמר לו רבי שמעון, איזה פרשה? נו באמת, זאת חוקת התורה. כולם אומרים שאין לזה הסבר, תסביר לי מה זה. אתה יכול לגלות, תגלה את החוק הזה. אומר רבי שמעון, אתה יודע מה, חבר'ה, כל אחד שיגיד משהו. מה אתה מתחנק רבי שמעון? אז רבי אלעזר מתחיל. אומר אלעזר בני, קום בקיומך, קום בני היקר. ועם המילה אחת בראשות הדה וחבריה אמרו נחלתך. תתחיל אתה וחברים יגידו אחריך. אתם יודעים איך רבי שמעון עובד. הוא לוקח אותך ככה סחור סחור עד שהוא מביא אותך לפתרון. פה עכשיו הוא משתמש ברבי אלעזר וכל יתר החבר. קם רבי אלעזר ואמר, יש פסוק במגילת רות, שאומר, וזאת לפנים בישראל על הגאולה ועל התמורה. לקיים, מאמר, ושלף איש נעלו. ככה כתוב פרשת במגילת רות. הסבר, אוקיי? נניח אנחנו לא זוכים בעל פה את מגילת רות, וגם לא זוכים בעל פה לא את מסכת ימיו ואומרות, ולא את דיני הנזיקין והקניין, ואלו מציאות וכולי, אני אסכם לכם את הכל ביחד, תיקח קצת זמן, קצת סבלנות. אוקיי? רות הייתה אלמנה. אוקיי? מה הבעיה, מה קורה עם אלמנה שמתה, שבעלה מת ללא בנים, ללא ילדים בכלל? היא עכשיו צריכה ייבום. בימי התורה, היא הייתה, או שהייתה עוברת ייבום, מה זה אומר? היא מתחתנת עם קרובו של בעלה, והילד שבא לעולם נושא את שמו של הנפטר. אוקיי? אם היא לא מתחתנת איתו, היא עכשיו לא יכולה להתחתן עם אף אחד. כמו אגונה. אוקיי? הדרך היחידה, יש שתי דרכים לשחרר אותה מהגינותה. אחת, שתתחתן עם הקרוב משפחה שלה, בדרך כלל האח של הנפטר, ואז ייוולד בן, ייוולד בן. אם זה בת, זה לא היה משהו לא בסדר, זה חייב להיות בן, אתה אומרת, והבן הזה יישא את שם אביו, שם בעצם אחי אביו. בעצם מה שזה אומר, האח של הנפטר צריך להביא את אחיו בחזרה לעולם. הרבה יותר מאוחר, בתקופות יותר מאוחרות, אמרו חזל, כדי להביא את הנשמה של אח שלך לעולם, בזמן שאתה שוכב עם אשתו, קצת קשה להתרכז. ואי אפשר לסמוך עליהם שיעשו את זה, ולכן פוחת הדור, עשו על היבום, במקום זה יש חליצה. איך עושים חליצה? תקראו מגילת רות. באה אלמנה לפני בית הדין, אוקיי? עד היום עושים את זה. באה גם היבם, זאת אומרת, אחיו של הנפטר, ומושיבים אותו וקושרים לו סנדל לרגל, סנדל של בית דין. הלכות עשיית הסנדל, זה כמו הלכות עשיית תפילין, רצועות וכל ממש כמו תפילין, גם הלכות לבישת הסנדל, אסור על גרב, כמו עם תפילין, אסור שתהיה חציצה, בין הרצועות של התפילין לבין, אתה לא יכול להניח תפילין על השעון ועל השרוול, אתה חייב שזה יהיה מגע ישיר ביד. אוקיי? אותו דבר. ואז מה קורה? עומדת האישה מול בית הדין, ואומרת, מעין ידמי לייבם להקים זרע, משהו כזה לאחיו בישראל, ויקרה שביתו בישראל בית חלוץ הנעל. ואז היא מתכופפת, מורידה לו את הסנדל, פורמת אותו, מורידה, זורקת את הסנדל באפר, יורקת, תפו, צריך להיות אחרי, על צום. אוקיי? לא שיש לה שריות של אוכל בין השיניים, משהו כזה, אוקיי? לכן צריך להיות, עדיף שזה יהיה בבוקר, ואז היא משוחררת, יכולה להתחתן עם מי שהיא רוצה. אוקיי? זה נקרא חליצה.
מה הסיפור פה? איזה סיפור מוזר. והזוהר מסביר בעצם, זה, עכשיו אותו דבר גם, היו עושים כשהיו רוצים לקנות משהו, אז למשל יש מונח שנקרא קנייה במשיכה. אתה הולך, אתה רוצה לקנות פרה. אתה בא למוכר פרות, יש לו איזה 20 פרות שם בבכלה, אתה אומר לו, אני רוצה עם זאת עם הקטם הלבן על המצח. אוקיי? אתה משלם, ואז אתה הולך לקחת אותה. הפרה שלך רק ברגע שתפסת את החבל, ואתה מושך, זה נקרא קנייה במשיכה. באותו רגע הפרה נהיית שלך, לא רגע לפני. כי אחרת, מה קורה אם פתאום אמרת, אני רוצה את הפרה הזאת עם הקטם על המצח, פתאום היא נופלת, שוברת את הרגל. לא, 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 אני שילמתי בשביל פרה בריאה. אבל לא, אבל אתה שילם... הפרה לא שלך, עד שלא משכת. באותו רגע שמשכת, היא עולה את אחריך, זה שלך. אותו דבר. יש חנויות, אתה נכנס, אתה משלם בקופה, ואז אתה הולך ולוקח את המוצר מהמדף. נכון? אבל מה קורה, ונניח מהמוצר הזה זה איזה חולצה, נשאר רק אחת בצבע במידה הזאת. עד שהגעת למדף, אחרי ששילמת, מישהו אחר כבר לקחת. לא, זה שלי. כל הזמן שלא נגעת בזה ולא החזקת בזה, זה לא שלך. אבל שילמת. מובן? כלומר, מתי, מה זה אומר? לא, זה בלשון סגי נהור, ככה בצחוק. מה שקרה שאנחנו התבלבלנו, כי איך אומר, אמר את זה מישהו, שכחתי מי שמר, רצינו לברור, רצינו להקים חברה של אפיקורסים, וקיבלנו חברה של בורים והמארצות. אתם יודעים מה זה אפיקורס? אפיקורס זה אחד שהוא לא דתי, אחרי שהוא למד את כל התורה. במקום זה יש חברה של בורים, שאפילו אנחנו הופכים את המושגים. קנייה במשיכה, הלכתית, עד שלא החזקת וזה לא שלך. יש גם מסכת אלו מציאות. שמה היא אומרת? מצאת משהו ברחוב. מתי זה שלך? אחרי שאתה הולך, עושה לעצמך תהליך חשיבתי, אתה בודק את מה שמצאת, ושאתה מוודא שאין סיכוי, שהבעלים עוד חושב שמישהו יחזיר לו את זה. למה? ריבית שטר של 100 שקל ברחוב. איך, מי יחזיר לך את זה? אפילו ממש מישהו נורא ישתדל, הוא לא יחזיר לך. למה? הוא לא יודע שזה שלך. רק אם היה מחובר לזה, נניח רישיון נהיגה שלך, היה מחובר עם קליפס, אז הוא חושב, זה בטח שלי, מישהו, המוצא הישר ילך למשטרה. ושם הם ימצאו את המספר שלי לפי התעודת זהות וכן הלאה, והחזירו לי את זה. במקרה הזה אסור לך לקחת 100 שקל, אבל אם ראית 100 שקל, תיקח שלך, למה? כי המאבד, ברגע שהוא יבין שהוא איבד, הוא כבר התייאש. כלומר, כל העניין אם זה שלך או לא, זה התודעה של הבעלים. דוגמה אחרת. לא תגנוב. מעמד הר סיני, 10 הדיברות, לא תגנוב. למה לא תגנוב? למה לא תגנוב? זה לא חידוש. במצרים עתיקה מצאו גם כן לוח עם חוקים, ואחד מהם לא תגנוב. חוקי חמורבי, לא למדת בבית ספר. לא תגנוב. למה בורא צריך לרדת על הר סיני להגיד לא תגנוב? כי זה לא תגנוב אחר לגמרי. שונה לחלוטין. מה לא תגנוב? לא, לא, לא. בחוקים של המדינות בעולם העתיק, רק לממשלה מותר לגנוב. מה הכוונה לא תגנוב? רק לנו מותר לגנוב. כלומר, מלך יכול היה לפי החוק לראות את הכרם שלך, כרם היה לדודי בכרם בן שמן. בעם ישראל זה לא היה מקובל. ברגע שקיבלנו את התורה, זהו. זה שאתה מלך, אתה לא מעל לחוק, לחוקה, חוקת התורה. מה זה אומר? אפילו שאתה מלך, לא תגנוב זה אבסולוטי. בעולם העתיק, עד לא מזמן, לא תגנוב זה רק לנתינים. הראשונים שתפסו את זה איכשהו, 1215, בריטניה, האצולה של בריטניה מנצלת את זה, שהמלך ג'ון הראשון,
אחיו של ריצ'רד לב הארי, היה די חלש אופי ולחיץ, והם פשוט עליהום, תפסו אותו פה, ואמרו לו, או שאתה חותם לנו על המגנה קארטה, שהיא אומרת מה? שאתה לא מעל החוק. זה שאתה רואה את הסוס שלי, או את החווה שלי, את הכרם שלי, את הבית שלי, את הבת שלי, ואתה המלך, אתה לא יכול לקחת לי את זה. ובאותו רגע, הם הפכו מנתינים לאזרחים. בריטניה הייתה הראשונה. לצרפתים לקח עד 1789 להגיע לשם, והמלך היה צריך לבית הראש. ג'ון הראשון ויתר להם, אבל עדיין אליזבת היא נינה של נינה של נינה של נינה שלו. האמת, מזל שהוא היה לחיץ, כי אחרת כמוה הראש שלו, של אחד מהצאצאים שלו, היה גומר בסל, כמו של לואי. גמר בסל ומרי אנטואנט, יחד איתו. אבל עד לא מזמן, אתם מבינים, בכל העולם, החוק אמר, לא תגנוב, כי אחרת לא יישאר למלך מה לגנוב. אבל זה לא, זה חוקי. מובן מה שאני אומר? כי סך הכל, מה זה ממשלה? זה פשוט סוג של מאפיה. רק אנחנו פה גונבים. זה סוג של פרוטקשן. אנחנו שומרים עליך מיתר הגנבים, כי אנחנו הגנבים הכי גדולים, ואנחנו נעשוק אותך עד לשד דמך. כל המדינות של העולם העתיק, זה פשוט מאפיה מאורגנת. פשוט יותר מאורגנת מהיתר. כשיש מאפיה יותר מאורגנת, מורידים את המאפיה הזאת והמאפיונרים החדשים. אבל ככה זה. אבל לא אצלנו. כאשר אחאב גזל את כרם נבות, תבינו, רק האנגלים היו הראשונים ששינו את זה כמה שנים אחרי אחאב. אחאב זה המאה השמינית לפני הספירה, אוקיי? זה כמה 2000 שנה קודם. אתם מבינים את ה... מה זה העניין של לא תגנוב? שלמדנו, אתה רוצה איזשהו דבר? מה אתה רוצה? אתה רוצה את הדבר או אתה רוצה את האור שבתוכו? יפה. אם אתה רוצה את האור שבתוכו, אתה צריך רשות של הבעלים, כי עד שלא קיבלת את הרשות של הבעלים, גניבה היא בידך, אולי אתה יכול לגנוב את החיצוניות, אתה לא יכול לגנוב את הפנימיות. בחיים לא יהיה לך נחת, שמחה ותחושת הצלחה, כי גנוב הוא בידך. אתה לא, אין על מה לעבוד. האם העולם מבין את זה עדיין? אתם יודעים מה? לפחות זה מופיע בחוקה של כל המדינות. האם חיים לפי זה? קוראים לזה בצורה מאוד פשוטה היום, היום יש לזה שם, fair trade, מסחר הוגן. אתה לא יכול לעשוק. מה שקורה עד היום, היה פשוט קולוניאליזם, והקולוניאליזם ממשיך. האם העולם המערבי המתקדם לא עושק עדיין את אפריקה ואת האמזונס וכן הלאה וכן הלאה? כן, החזקים מנצלים את החלשים עד היום. חברות הענק לא מנסות, אייפון לא מנצלת את הסיני המצוי שעושה לו את האייפונים ונותן לו גרושים בשביל המכשירים שלהם. אתם לא רואים מוצרים שמגיעים מסין? את מי היה צריך להרוג כדי שזה יהיה כל כך זול? מי שילם בדם שלו? זה לא מסחר הוגן. האם יכולה להיות הנאה בזה? כאשר הממשלה גונבת את עמלם ואת רכושם של הציבור, של הציבור שלה. ומוכרת את זה בזול כדי לכבוש את הכבשים, את השווקים בשביל איזשהו אינטרס פוליטי של הצמרת. מה קרה לכל הקולוניאליזם העתיק? הלך. והמודרני גם ילך בדרכם. כי כתוב, לא תגנוב, זה חוק קוסמי ואי אפשר לרמות את החוק הזה. כן, אתה יכול לספר סיפורים שאנחנו ככה, אנחנו ככה, על מי אתה עובד? זאת חוקת התורה. ולכן, מה זה ושלף ישנה לו? בעולם העתיק, כשאנשים הייתה להם מודעות מטאפיזית,
אתה יודע שאתה בעולם היהודי, אתה יודע, אתה רוצה לקבל מה שאתה צריך לתת. אחרי זה לא שלך, פשוט מאוד זה לא שלך. אתה לא יכול לחמוס, זה לא שלך. אבל איך אתה מעביר את הבעלות על נדלן? בשלף איש נעלו, הבעלים, מוריד את הנעל ומעביר לך ביד. שבאותו רגע מה שהוא עושה הוא מעביר, כי מה זה נעל? זה מה שמחבר אותנו לעולם הזה. ואם אני מעביר לך את הנעל, אני מעביר לך עם הנעל, אני מעביר לך את האנרגיה של הנדלן. כי אני לא יכול לקחת את הבית וללכת איתו. אלא אם כן יש לי איזה בית צף ואני פשוט תופס את החבל והולך איתו. זה נדלן. נדלן זה דלה ניידה. הוא לא נייד. זה לא בית צף. אוקיי? אין נדלן צף. אוקיי? נחזור לעניין שלנו. לכן אומר הזוהר, בעולם של התורה, אנשים יכלו להבין את זה. אבל השתבשו הערכות. אנשים לא כל כך יכלו להבין את זה, וחזל גנזו את הרעיון. והיום שאתה רוצה להעביר בעלות, אנחנו עושים את זה אפילו אם שמתם לב, הייתם פעם בכתיבה כתובה, או במחירת חמץ. אז אתה, הרב קונה ממך את החמץ, הוא נותן לך איזה חפץ, בדרך כלל נתפחת, היום אנשים לא מסוימים מטפחות, נותן לך את העת, אומר, תיקח את זה, תרים את זה לגובה העיניים, ותחשוב שאתה מעביר לי, שאתה מעביר את זה, אתה מעביר לי קניין על כל החמץ שברשותך, ואתה מסמיך אותי להיות השליח שלך. מה אתה עושה באותו רגע? אתה משתמש באיזה חפץ ככלי להעביר אנרגיה. כי יש לך נניח מפעל של פסטה. מה, אני עכשיו אקח את כל הפסטה על הגב, אני אעביר את זה לגוי שקונה את החמץ? לא, אני מספיק לי שאני לוקח את העת של הרבי, ואני עושה את המעבר הזה. באותו רגע אני עשיתי העברת קניין. קניין זה לא חומר, קניין זה מודעות. זה אנרגיה. מובן? אבל חזר, כשאתה מעביר נעל זה קצת נראה יותר מדי... לכן חזר, בוא נוריד את הפרופיל. ולא נעשה את זה יותר. נשים דברים אחרים. נעביר חוזה. חתיכת נייר, לחיצת יד. כל הדברים האלה, זה בא במקום. מובן? למה? עם העברת בעלות, אתה חייב לעשות העברה של האנרגיה. לכן, שהארי היה הולך לקנות את רוג. הוא לא רצה אף פעם, הוא פחד. הוא היה הארי הקדוש. כולם ידעו שהבן אדם, הוא בא ורואה, הולך בשוק של האתרוגים, ורואה זה אתרוג. הוא ניגש, עכשיו, זה שבדוכן, הבסטיונר, הוא אומר, וואו, הארי הקדוש בא, איזה זכות לקנות אצלי. עכשיו, יכול להיות שהאתרוג הזה, הארי אהב אותו מאוד, והוא אתרוג יקר ערך. נניח שווה איזה 100 שקל. אבל זרים, אני אקח ממנו 100 שקל. לא נעים. אתה יודע מה, בשבילך 10 שקל. אבל עמוק בפנים אתה אומר, אבל זה עלה לי יותר. הארי פחד שזה מה שיקרה. מה הוא עושה? שם את הכסף על השולחן, הסתובב, אמר, תיקח כמה שאתה חושב שמגיע לך. אל תגיד לי. למה? הוא פחד שהוא לא יקבל את האתרוג. מה זאת אומרת? הוא ייתן לך את האתרוג, כן. אבל אם אתה הולך וקונה את זה ממישהו, וזה לא הערך הנכון, זה לא מסחר הוגן. מה טראמפ עכשיו צועק? זה לא מסחר הוגן. אתם לוקחים מיסי ענק, ואנחנו לא גובים מכם מיסים. זה לא הוגן. כל אומרים, מה, טראמפ משוגע? לא, זה לא הוגן. אתה לא יכול להצליח שהמסחר הוא לא הוגן, שאתה לא נותן את הערך הראוי למוצר. לא ליצרן, לא לצרכן, לא לחברה, לשום דבר, זה חייב להיות הוגן, אין בזה ברכה. מאבותינו לא אומרים, לא שמעתם איזה סבתא, אין בזה ברכה. אל תקנה את זה, אין בזה ברכה. כלומר, כל הסיפור, שאם אתה לא מבין שהיקום עובד על מנוע, שהעין שלך לא רואה והאוזן לא שומעת, אבל המנוע הזה, ההלכות זה מלשון התהליך, כל התורה בא להגיד איך האנרגיות האלה עוברות. כל מה שאתה לא מבין את זה, אתה חושב, זה ישן, זה צריך להמציא חוקה חדשה, תורה חדשה, אנחנו כבר לא חיים לפני אלפי שנים, החוקים של השמחה והאושר וההגינות לא השתנו.
לא השתנו. אולי בגלל זה שאתה מנסה להמציא את החוקים, אולי רוב הציבור נמצא גם בדיכאון, אולי כי לא מבינים את החוקים, כי לא חיים לפי החוקים, כי זה לא חוקים גשמיים, זה חוקים הכי אמיתיים שיכולים להיות, שזה לא משנה כמה המצאות אלקטרוניות ימציאו, החוקים האלה, זאת חוקת התורה, זה לא ישתנה אף פעם. אחרי ההקדמה הזאת, ככה, רבי אלעזר מרים להנחתה, וכמו צוות מיומן, רבי שמעון מנחית. אז אחרי ההסברים האלה, אני קיצרתי, תקראו את זה בזור, זה הרבה יותר. זה הרבה יותר מפורט, אין לנו זמן פשוט לזה, כי הזמן קצר, ואז, סעיף י"ח בסולם, ויקחו אליך פרה, פרה זו באה לטהרה, אומר הזור, לטהר הטמאים, שהיא מלכותה מקבלת מן השמאל. בואו ננסה להבין מה זה אומר. בחוקים של היקום, למה גניבה לא משתלמת? למה פשע לא משתלם? לא משנה כמה סיפורים תספר לעצמך שאתה צודק, אתה צודק מת. מכיוון שכל הסיפור זה להיות, אתה רוצה להתחבר לאור, זה מה שאתה רוצה, אתה רוצה להתחבר לשפע. כדי להתחבר לשפע, דומה מושך דומה. כלומר, כדי להתחבר לאור, אתה צריך להתחבר לשלושה דברים. שיש באור, שזה נתינה, שליטה ובריאה, נכון? ברגע שאני גונב, אני לא בנתינה, אני לא בשליטה. גנבה, אצל הרבה אנשים הם מגדירים את זה בתור הפרעה פסיכיאטרית, נכון? קלפטומניה קוראים לזה. אוקיי? שבן אדם לא יכול לקחת בעיבי, הוא חייב לגנוב. חייב לגנוב, זה בדם שלו. הוא לא יכול לעשות את זה ביושר, הוא חייב, זה משהו בטבע שלו, אוקיי? כלומר, כדי שתתחבר לאור, אתה צריך להיות בנתינה, אתה צריך לברור, אתה צריך להיות בשליטה, אתה צריך להיות ביצירה. בלי זה אתה לא מתחבר לאור. ומה קורה אם אתה לא מתחבר? למה אתה לא מתחבר? כי אתה נמצא במקום של רצון לקבל לעצמו, שהם חז"ל אומרים, רשעים בחייהם נקראים מתים. מה זה רשע? רצון של עצמו. באותו רגע אתה מנותק מחי החיים. אתה מנותק מהחיים, מהמהות, מהמקור, מהעוצמה, מהכוח של החיים. אתה מנותק. זה נקרא גניבה. שאתה לוקח, מה הייתה הבעיה של כוח? ויקח כבר, הוא בא לקחת באותו רגע, זהו, סוף הסיפור, אנחנו כבר יודעים איך זה נגמר. הארץ בלעה אותו, ירד עליו אש, מה זה חשוב, זה נגמר לו טוב, נכון? אתה לא יכול להתחיל בלקחת. ושוב אנחנו עכשיו בחודש תמוז, מזל סרטן, שכל הבעיה בחודש שכולנו הופכים להיות לסופר רגישים, ומה קורה שאנחנו סופר רגישים? הרגישות זה אומר שבן אדם לא יכול לשלוט ברגש, ואז הוא לא בורא, הוא לא בשליטה, ואז הוא נכנס לתוך אני, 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 וזה המוות לכבודו ובעצמו. רשעים וחייהם נקראים מתים. זה המוות. המוות בהי הידיעה. לא צריך יותר מזה. יש אנשים שמתים באותו רגע, עד שיש הלוויה, לוקח עוד כמה 20, 30, 40, 50 שנה, אבל הם מתים באותו רגע. באותו רגע אני הניתוק. ולכן איך אתה מת, ומה זה המוות? מה זה המוות? זה רצון לקבל עצמו בלבד, נכון? התיקון של זה, זה לקחת את הדבר ולהפוך את המכה לתרופה. נכון? איך אנחנו מכירים את זה? סיפור הכי מוכר בעולם המדעי של הרפואה, שאותו רופא בריטי אדוארד ג'אנר, שגילה שאנשים שלוקים חוויים עיקרים שחולבים פרות, שיש להם הבבואות של פרות, ונדבקים מזה, הם חסינים נגד הבבואות שחורות. מה עשה אדוארד ג'אנר? פשוט לקח את השלפוחיות של הבבואות של פרות, הוציא משם את המוגלה,
עשה לבן אדם חתך באור, הכניס שם את המוגלה של המעבבות של הפרות, ואז הבן אדם נדבק. התוצאה הייתה שכך נוצר החיסון הראשון. כשאתה חולה באבעבועות של פרות, זה כזה מחלה. מוות השחור. עכשיו מה שמעניין, שבדרך כלל קוראים לרפואה על שם הממציא. פה לא קראו זה שם הממציא. קראו לרפואה איך? Vaccination. מהמילה וקה באנגלית, שזה פרה. דווקא פרה? לא חסר מילים? למה לא לקרוא לזה ג'נריזם? השם אדוארד ג'אנר. למה לקרוא לזה שם הפרה? נפלאו דרכי השם, הכל שתו לנו בתורה. העתיד, העבר וההווה. הכל שתו בתורה. הכל פה יושב. כי מה זה? מה עושה אפר פרה אדומה? כשבן אדם לוקה במחלה הקשה ביותר שנקראת מוות, אז בעולם העתיק בן אדם נגע במת, היה במקום של מת, היום כולנו. הרי רובנו נולדנו בבית חולים. בבית חולים יש גופות, באותו רגע אתה כבר תומת מת. ואם נולדת בבית, מי נגע בך ראשון? המיילדת, הרופא, אמא שלך, לא משנה, אבא, באותו רגע כבר הוא נגע בך, אתה מת מתומת מתים. למה? כי זה משהו שאם נגעת במישהו שנגע, זהו. איך היו מרפאים תומת מת? לוקחים אפר פרה אדומה. מה כתוב בתורה? פרה אדומה תמימה שלא עלה עליה עול. לעזור מסביר, נורא פשוט. הפרה היא השמאל. מה זה שמאל? רצון לקבל. איך הפרה היא שמאל? פני השור מהשמאל, מרכבת יחזקאל, יש סימבוליקה בתורה, שבעצם זה כדי להראות לנו כיוון. פני האריה מהימין, חסד, פני השור מהשמאל, גבורה, דין. עכשיו, אם שור זה השמאל, זה הדין, פרה זה הנקבה של השור, אז זה הדין של הדין, זה מינוס בריבוע. גבורה של גבורה. עכשיו, אדומה, מה זה אדום? אדום זה גם דין, נכון? שיש לך מינוס, באיזה צבע צורים אותו? זה אדום, נכון? אז פרה אדומה זה מינוס בשלישית. זה מוות בטוח. שלא עלה עליה עול. זאת אומרת, היא בחיים לא עשתה משהו בשביל מישהו. יש אנשים כאלה. זה מוות מוחלט. רשעים בחיים נקראים מתים. מה זה לא עלה עליה עול? אם שם, המלכת הבא, היה לך איזה סמיכה, והיית צריך להזיז, להביא לפרה קש. מה אני אשים מהסמיכה? אני אשים על הרצפה, הייתי תלכלך. שמתי על הפרה, היא כבר לא קשרה. למה? כי היא הפכה להיות למנסה לסמיכה שלך. היא נתנה לך שירות. זהו, היא כבר לא קשרה. אבל אם שמת עליה סמיכה, כי קר לה בלילה, היא עדיין קשרה. למה? כי זה לצורך עצמה. זה לא הפעולה לא נכונה. היא לא שרתה אף פעם מישהו אחר. זה קו שמאל, אבל לא מושחת, הרדקור. לא מושחת. קו שמאל עד הסוף. זה מה שהורג כל בן אדם. הקו שמאל הזה. אש נלחמים באש. לוקחים את הפרה האדומה הזאת, ושורפים אותה כליל, על אורה, על בשרה, על פרשה, על הכל. ומהאפר הזה, שזה בעצם, אנחנו הופכים אותו לחיסון נגד טומאה. טיפה במים, מים חיימי מעיין, ואת זה מתיזים על הבן אדם, אתה מה. אוקיי? אין לנו אפר פרה אדומה היום. מה אני עושה עם זה? שני דברים. א', הקריאה בזוהר של הפרשה הזאת זה כוח, זה כוח אדיר של ריפוי מכל מחלה. קריאת התורה בשבת זה ריפוי אדיר. למה? איך קוראים למזל של החודש הזה? איך קוראים למזל של החודש הזה? סרטן. ממה בא סרטן? חוסר איזון רגשי. היום זה מחלה אוטואימונית, כשל חיסוני, שהתאים של המערכת החיסון לא מכירים בתאים של הסרטן.
לכל בן אדם בחיים שלו יש תאים של סרטן, המערכת החיסונית, לפני שאתה יודע מזה, חיסלה את זה. מה קרה? שהמערכת החיסונית לא מאבחנת את זה ולא מחסל את התאים הסרטניים. בדרך כלל זה קשור למצב של דיכאון עמוק, דכדוך, רגשיות יתר. מה זה מזל סרטן? רגשיות יתר. דבר, מספר אחד. כלומר, קדמה תרופה למכה. פרשת חוקת נקראת תמיד במזל סרטן, כדי לתת לנו את התרופה. ומהי התרופה? אתה נלחם באש באש. כלומר, כדי שאדם לא ייפול לתוך התומת מת, של אני ואני ואכלו לי ושתו לי, הבן אדם כבר מת, הוא גוסס שנים. למה יש מסביבו אנרגיה של מוות? אנשים מצליחנים, שמחים, לא אוהבים להיות ליד בן אדם שהוא מתלונן כל הזמן, כל דבר. זה לא טוב לי, זה לא ככה, זה לא ככה, זה, לא... זה מוות. לאן שהוא הולך, הוא לוקח איתו, עלה המוות בחלוננו. כתוב במגילת איכה, זה, איפה שאתה מסתכל עליו יש מוות. סוף וסוף, למה? אני. אכלו לי ושתו לי ותריעו לי, הכל זה אני. תעשה משהו בשביל מישהו. אז יש מחקרים שמראים, יש את המחקר הכוח המרפא שבנתינה, של אלן לק, מסתבר שמחקרים מראים שבן אדם חולה סרטן סופני, הובחן כחולה סרטן סופני, במקום לשבת ולבכות על החיים שלו ועל עצמו, וכולו שיתשפרו אותו, ובמקום זה הולך ומתנדב באיזשהו מקום שממש עשייה למען הזולת. מוכח מדעית, תוחלת החיים של חולים סופניים כאלה, מתארכת בממוצע בשלוש שנים. אתם יודעים כמה כסף חברת טבע הייתה עושה אם הייתה מוצאת תרופה שמריחה את חייו של חולה סרטן סופני בשלוש שנים? גרושים מה שהם עשו מהקופקסון. גרושים, כלום. וואו, מי לא מוכן לשלם כל סכום כדי להריח את חיי יקירה בשלוש שנים עד חיי עצמו? אבל מי עושה כסף מזה שבן אדם הולך ומתנדב? אף אחד. ברור שלעשות לזה יחסי ציבור אף אחד לא יעשה. מוכח מדעית. כי למה? כי באותו רגע שאתה מתחיל לעשות טוב לאחרים, ואתה מחויב לזה ואתה עושה את זה באמת, אין דבר יותר מרפא. למה? רגע, אבל אני עכשיו חולה, מה זה לא נוח? לצאת מהמיטה, לצאת מהבית, לצאת זה, להיות עסוק עם צרות של אחרים? זה לא נעים. זה דין. זה האפר פרה אדומה שירפא אותך. זה החיסור נגד המוות. תעשה משהו בשביל מישהו, אבל לא נוח. נכון לא נוח? זה הדין שמרפא את הדין. אז נכון, לא נוח לך קצת. אבל אתה אחר כך חי הרבה יותר זמן ויש לך איכות חיים. אז שבן אדם מוצא את עצמו בתוך דיכאון וקושי וכואב לי וחיים שלי בזבל וכן הלאה, לך תעשה משהו טוב לאנשים אחרים. זה דין. למה זה דין? זה לא נוח, זה לא נעים. מעכשיו אני אעשה משהו בשביל מישהו. מי יעזור לי? זה דין. זה בדיוק העניין של זה מתאר את התמאים ומתמא את התיאורים. אותו בן אדם שנמצא בתוך השיא התומעה, ומה זה תומעה? משום התומעה. למה בן אדם התום? כי הוא תקוע בעצמו. עכשיו תעשה את הדין. בעצמך, זה כואב, לא נוח, נכון? אבל אז אתה מוציא את עצמך משם. זה ההפר פרה אדומה של היום. אבל בן אדם שהוא טהור, והוא נכנס עכשיו לדינים, אז עכשיו זה מתמא אותו, זה אותם אותו. אוקיי? עכשיו, כמו כל חיסון, בן אדם בריא שלוקח את החיסון, מה קורה לו? הוא נהיה קצת חולה, נכון? קצת חום, אי נעימות וזה. לעומת זה בן אדם שהוא חולה, זה עוזר לו. הבסיס זה הכי מדויק ברפואה הומאופתית. שהבסיס שלה זה דומה מרפא, דומה. כלומר, אם אתה נותן את זה לבן אדם בריא, מה הרפואה הומאופתית מאמינה? שנתת לזה בן אדם בריא, ואז הוא מתחיל לפתח סימפטומים. מה היא אומרת? זה שבן אדם חולה, למה יש לו חום גבוה? כי חום גבוה, תאים אנושיים, יכולים לעמוד בזה, אבל זה מבשל את התאים של החיידקים.
עכשיו, מה אתה עושה שאתה נותן עכשיו תרופה נגד חום? אתה מעריך את הזמן שהוא חולה, נכון? אתה מעריך את הזמן שהוא חולה. רגע, אז למה שלוקחים אנטיביוטיקה זה מיד מוריד את ה... מיד מרגישים הקלה? מה, נהרגו כבר חיידקים? לא. כי ברגע שעכשיו הגוף במקום לטפל בחיידקים, הוא צריך לטפל באנטיביוטיקה. אז אין לו כוח להילחם בחיידקים. אז החום יורד, כל הסימפטומים של המחלה זה שהגוף מנסה להילחם בבעיה. מבינים את החשיבה של הפוך? אז זה שנוח לך, זה לא אומר שהגוף שלך מטפל בבעיה. זה פשוט, הוא הפסיק לטפל בבעיה, אין לו כוח עכשיו לזה. לכן החולשה אחרי אנטיביוטיקה. מה זה אנטיביוטיקה? אנטי, ביוס ביוונית זה חיים. זה הורג חיים. זה גם אותך הורג קצת. אוקיי, אני לא אומר לו לקחת אנטיביוטיקה. במקרי חירום, אבל שממש אתה רואים שהגוף לא יכול להתמודד, היום לאט לאט מדע רפואה מתחיל להבין שלתת אנטיביוטיקה בכל דבר המחיר הוא אדיר, זה כל אחד יודע, יש היום מחלות שמשתוללות בבתי חולים, של חיידקים שחסינים לאנטיביוטיקה, אתה משתמש בזה יותר מדי, יש מחיר לזה. אי אפשר בדרך של הנוח. עכשיו תשימו לב, כדי שבן אדם, בוא נסתכל על זה שוב, בן אדם שהוא טהור, בן אדם חושב שהוא טהור, הרי ברגע שאתה נתקל באיזושהי בעיה, ואתה עוזר למישהו אחר, למה הבן אדם טהור נהיה עכשיו טמא? כי הוא ריפא את הבן אדם השני. עשית משהו בשביל, אתה אומר, ריבונו של עולם, אני עזרתי למישהו, אני עכשיו צריך להיות טמא? רק צריך להבין, הטומאה של הטמא, טמא מתים, שפר פרה אדומה מרפא, והופך אותו לטהור, זה טומאת מוות. רק אפר פרה אדומה, התהליך של 7 ימים יכול לרפא את זה. זה עכשיו שטיפל בו, מקבל טומאה קלה. טומאה קלה, אתה קופץ למיק ויוצא זה רבה. כלומר, בן אדם שרוצה, שהולך ואתה מטפל בזולה, אתה עוזר לו. אתה טהור. עכשיו אתה צריך, אני עכשיו צריך להתעסק עם השטויות שלו. אני עכשיו צריך לטפל בו, זה לא נעים, נכון? נכון, הייתי מעדף להישאר עם הקדושה שלי בתוך הזה, לא, אבל אתה רוצה, אבל, אז למה שהכהן יטהר את הטמאים? אתה רוצה להיות כהן? אתה רוצה להיות צאצא של אהרון הכהן, שיהיה לך כוח להירפא בברכת כהנים וכל, אתה חייב לעשות משהו בשביל זה, והמחיר הוא, זה יש בזה דין, יש בזה אי נעימות, לצאת מהטבע של עצמך, אבל מה אתה מרוויח על ידי זה? יש לך עכשיו אי נוחות זמנית, אבל הרווח הוא נצחי. כי הטוב שעשית לזולת, זה אף אחד לא יכול לקחת לך. זה מחסן אותך נגד כל המחלות. שמתם להם שבטיפול נמרץ מסתובבים כל מיני סגל, ומשום מה הם לא נדבקים? נדיר שהם נדבקים. או אמא שמטפלת בילדים, כולם חולים, כל הבית שוכב, והיא רצה מאחד השני. למה לא נדבקת? אין לה זמן, היא יותר מדי עסוקה בלעזור לאחרים. אתם מבינים את זה? כלומר, כל אחד מאיתנו, אתה נמצא בעבודה, כולם נופלים, שפעת, כמו זבובים. אבל יש לך פרויקט, ואתה כל כך בעסוק, ואתה לוקח אחריות, ואתה עוזר, ואתה מלא באנרגיה, לא ייגע בך, אתה יודע, ייפול מצדך אלף, אליך לא ייגש. מה? מגיע חופש, אני יכול, הם פתאום אין אחריות לכל אתרח, כל, יצא לך כל האוויר מהגלגלים, אתה עכשיו בפנצ'ר תמידי. למה שאני בחופש, אני כמו סמרטוט? כלומר, זה לא חופשה. אל תיתנו לי חופשה, מה זה חופשה? חופש מלעשות למען הזולת, איזה, זה חופש זה? איזה, איך, זה ממש שקר. אוקיי, חייבים לסיים. אז אתם מבינים איך כל העניין של פרשת חוקת זה עניין, אלו הם החוקים, אי אפשר להתווכח איתם. לכן אז אומר, זה לא בעיה להסביר.
את העניין שאתה מתאר את התיאורי, את התמאים ומתמאת, זה לא בעיה להסביר. אז מה העניין שזאת חוקת תורה? זה גזרה משמיים. אלה הם החוקים, ככה זה עובד. איך הרב שלי היה אומר? אני הבן אדם הכי אגואיסטי בעולם. אבל אני יודע שאין ברירה. אם אני רוצה להיות מאושר ושמח ושיהיה לי טוב, אני חייב מה? לעשות טוב לאנשים אחרים, אני לא סובל אנשים. אבל אין ברירה, מה לעשות? זה מה שצריך לעשות. אז אני כל היום וכל הלילה, אין לי יום, אני כל הזמן עסוק ולעשות טוב לאנשים, כי אין ברירה, מה לעשות? זה החוקים. זה החוקים. אין מה לעשות. להגיד לכם את האמת, עד שהתחלתי מאוד קבלה, אני גם כן לא סבלתי אנשים. התרחקתי מאנשים כמו מי יש. פתאום הייתי מאוד טיפוס הכי לא חברותי שאני הכרתי. ממש. אבל אין מה לעשות, אתה לומד. שאין ברירה. אתה רוצה שיהיה לך טוב, תדאג שגם לאחרים יהיה טוב. ואז אתה לומד כמה שזה אמיתי, כי זאת חוקת התורה. ולכן יש לנו סיפור העניין של החיסון, כל העניין של חיסון מכל מחלה, עם הסיפור של הפרה, יש לך את העניין של נחש הנחושת, שזה סימבולי עד היום בכל העולם, ואנשים לא מבינים מה. למה? נחש הנחושת. מה זה נחושת? מישהו זוכר? איזה קו זה נחושת? אמצע, יפה. זהב זה קו שמאל, כסף קו ימין, נחושת קו אמצע. למה באים הנחשים שיצאת שוב מהאיזון? אז אתה חוטף את כל המחלות, כל הבעיות. תחזור לאיזון, זה נחש הנחושת. קו האמצע. ברגע שאתה בקו האמצע, אתה לא צופק מחלות. כשהמערכת החיסון של הבן אדם מאוזנת, הוא חסין. וזה עננים של אהרון הכהן, שענני הכבוד, שמה שהתורה אומרת, איך אתה מייצר את ענני הכבוד בעצמך? על ידי מה? עם מה עשוי ענן? מהרבה טיפות של מים, ומים זה? כל העשיית של החסד בונה לך את ענני הכבוד שלך, שהולכים איתך לכל מקום. אוקיי? ומרים, כל הנתינה שלה, זה מה שהביא את הזכות של המים. עכשיו אתה צריך זהו חבר'ה, הגיע הזמן, 40 שנה, תתחילו לעשות את זה לפת. משה הולך לשקוע כדי שהירח והכוכבים יזרחו, יהושע ועם ישראל. הגיע הזמן, תיקחו את זה על עצמכם. אף אחד לא יעשה לכם את זה. לכן, אתם מחפשים, איפה, מי יהיה המשיח? אתם מבינים שאתם המשיח? כן יהיה מישהו שירכז את העניין, אבל הוא לא יכול לבוא לפני שאנשים מבינים שאם אני לא אעשה את זה, אף אחד לא יעשה את זה. אף אחד. ולכן, אל תסמוך, אל תהיה אפולוגטי וכולי, אתה צריך שאתה עומד על עצמך ושלך וכן הלאה, ואתה בונה את עצמך, אתה מקרין את הכוח שאף אחד לא יעז להסתכל. אתה לא צריך לטפל בבעיה מראש. למה? אף אחד לא יתקיף אותך מראש, כי אתה מוקף בענני כבוד שאתה בנית. אתה לא צריך לא זה, ולא כיפת ברזל, ולא כל מיני שטויות למיניהם. זה לא שטויות, כי כשאתה צולע, אז אתה צריך קביים. מה לעשות? אתה תשאל את עצמך, למה אני צולע? למה אני צריך קביים? למה אני צריך כיפת ברזל, ו-F-35 וכו'. שתהיה אור לגויים, ותשתמש בכל הרגישות הזאת כדי להקרין עוצמה, אף אחד לא יזיק עסק איתך. אליך יביט ולא ייגש. זה הכוח של השבת, של הפרשה הזאת, וגם אחר כך עוד מעט ישנו בלט ופנחס, הכל זה עניין של רפואה. מתי? דווקא בחודש תמוז, מזל סרטן, כי התקדמה תרופה, כל המחלות פה וכל הרפואות פה. תודה רבה, בהצלחה לכולנו.